הגענו סוף סוף ליעד, הלילה בסיום הפעלה של הסוכן, פעילות שהייתה תקופה מאוד ארוכה, בעיקר בשטחי איו"ש וגם פה במזרח ירושלים. אנחנו נכנסים עכשיו לישורת האחרונה, למעצרים. מבחינתנו בשעה 3 כולם על הבתים, אין איחורים. אני מסיים באמת תודה רבה לכל מי שהגיע לפה ועל העבודה שעשיתם עד עכשיו ומעכשיו, ואני מקווה שניפגש עוד כמה שעות כבר עם כל העצורים ביד, שיהיה אחלה לילה. לכולם שצמד על היעדים, יש לנו לתבור בכניסה, דיווחים מסודרים שאובייקטים בעז וחיפושים בהצלחה. לא, אני יודע, אבל... אתה רוצה למצוא?